שבוע הבא אני רוצה שתעלה דרגה יותר גבוה. תשתמש עם כל המספרים, מייטריקס, אתה בטח מבין במייטריקס, הסרט. אני הולך להשתמש בטריצות האלה המדהימות בשביל להגיע לתוך הנשמה של אחד האורחים בקהל. קבלו את אהוד סגב. ואני מבקש ממך לחשוב על מספר רגע בזמן שאני מצייר פה איזשהו ריבוע כזה. עכשיו, שימו לב טוב ביותר ואבותיי. חנה, אני ביקש ממך לחשוב על מספר, נכון? יש לך מספר בראש ואני רוצה שתסתכלי למצלמה הזו. ואני רוצה, אם את מסכימה, אני רוצה להיות מסכימה, להישבע, בשידור חי, להישבע, בשידור חי, תודה, שלא גילית את המספר הזה לאף אחד, אף אחד לא יודע את המספר הזה, אין שום מצב שמישהו יודע את המספר הזה, הוא רק נמצא אצלך בתוך הלב עכשיו. נשבעת. תסתכלי לי רגע לתוך העיניים. חנה, אני הולך לכתוב כל מיני מספרים. אני רוצה שגם אנשים בבית יחשבו על מספרים שונים, כי אני הולך לנסות לעשות משהו מעניין. למעשה זה יהיה קצת יותר קשה. דמיינית המספר פה לתוך הריבוע שציירתי, רק דמייני אותו בדמיון, אבל אני הולך לחלק את זה פה לכמה ריבועים בצורה כזו. ממש ככה. עכשיו, חנה, המספר שאת חושבת עליו קשור לבן אדם מסוים, נכון? כן. אני אשאל אותך שאלה, אני מרגיש, אני לא בטוח, אני מרגיש שזה בן אדם שמאוד קרוב אלייך, זה נכון? אכן כן. מצוין. זה הגיל של הבן אדם שאת חושבת עליו, נכון? אכן כן. חנה, תשמעי טוב. כן. תחשבי רק על המספר הזה. אוקיי. תתעכזק במספר הזה. אני אנסה לקלוט אותו רק מהצורה שבה את מסתכלת עליי, מהצורה הזו, אני מנסה להיכנס לך לתוך הנשמה. יש לי פה הרבה אופציות, אני גם מקבל אותות מהקהל בבית. יכול להיות שאני אקלוט מספרים של אנשים בבית, אבל תני לי להתחיל לרשום. אין לי פה הרבה אופציות, זה מספר גבוה, בטח בין 1 ל-100, אבל בואו ננסה לרשום אותו. חבר'ה, שימו לב טוב בבית. אני מתחיל פה. אוקיי. 61 היה מספר? לא, אוקיי, אני אמשיך. תני לי להמשיך. בואו ננסה כל מיני סוגים שונים. 12 נרשום פה, 7, 11, 5, בואו נשים פה 4, נלך על 62, אולי 6, 9, אני ממשיך לקבל עוד כל מיני שדרים, 63, אולי 2, אני אשים פה, נשים פה 60, 8, אולי זה היה 18, לא, אז 10 פה, אוקיי, חנה, המספר שלך שם? לא מלא, לא, הוא לא, הוא קיים, לא, כאילו, מפוזר. אולי בשניים, ככה, את רואה את זה, כן. אולי 2 ו-3, 23, בשניים, אולי כן. זה מספרים של אנשים בבית, אבל... הוא קיים על הטבלה, אבל בשתי משבצות. הבנתי, הבנתי. את יודעת מה? אם הוא קיים בשתי משבצות, טוב, תגידי לי, הם צמודות אחת לשנייה? כן. אוקיי, זה כבר התחלה טובה בשבילי. יכול להיות שפספסתי את העיקר, אבל אמרתי לכם, אם מסתכלים על הדבר כמו שצריך ונכנסים באמת לנשמה שלו, אפשר להגיע לתוצאה, לא משנה איך מסתכלים עליו. אני אבקש ממך לחשוף לי את המספר. מה המספר שחשבת עליו? 81. 81, אני ארשום את זה פה רגע. אבל אני רוצה שתעזרי לי שנייה. את טובה בחשבון? חשבון, לא מתמטיקה. בואי ננסה. חנה, כמה זה 61 ועוד אחת? 62. ועוד 12? אתה מביך אותי לפני. 74. אוקיי. ועוד 7? 81. למעשה, חנה, כל שורה פה זה 81. באמת? 2 ועוד 8 זה 10, ועוד 60 זה 70, ועוד 1 זה 81. יפה. כל שורה גם ככה, שימי לב טוב. 53. כמה? 6 ועוד 63 ועוד 9, 62. ועוד 74, ועוד 81. רגע! רגע אחד! זה נהיה יותר רציני, תסתכלי! גם באלכסון 61 ועוד 8, 69 ועוד 3, 72 ועוד 9, 71 7 ועוד 60, 67 ועוד 10, 87 ועוד 4, 71 לא רק זה, כל ריבוע פה יביא לך 81 61 ועוד 1, 62 ועוד 8, 70 ועוד 11 זה גם זה, גם זה גם הריבוע האמצעי יביא לך 8 ועוד 10, 18 ועוד 3 אתה יודע למה זה קשור אבל? לא, אני רוצה שתתעכזי פה, אני רוצה שתראי עוד דבר אחרון בואי נעשה גם 61 ועוד 7, 68 ועוד 9, 77 ועוד 4 כל מקום, את יודעת מה, תסתכלי רגע למצלמה תעצמי רגע את העיניים, חנה, רק תעצמי תחשבי על הבן אדם הזה, רק תחשבי על הבן אדם הזה בשבילי, בסדר? אני רוצה שתצעקי את השם, כי זה מה שמקבל פה משהו מעניין. מה השם של הבן אדם שאת חושבת עליו? לומר? כן. מרים. תודה, תודה רבה, איזה גדולה. תודה, תודה רבה. אני זה מרים.